שלום, היום אני אראה לכם איך אנחנו עושים סושי. אז פה מה שתראי להם, יש לנו פה אורז. מרטיבים ידיים, בוא תתקרבי, הנה שתראי להם את האורז. אנחנו מעתקים פה את האורז, נכון? אנחנו יכולים לעשות עוד דג. גם אנחנו נעשה דג. סלמון. הנה פה אנחנו שמים, את רואה? כן. אנחנו שמים אחד גם פה, ואחד גם פה. אחד פולק, ופה שיהיה לנו, אנחנו נשים קצת מלפפון, את רואה? כן. כן, את רואה? כן. יפה שאת רואה. ונשים גזר אולי? כן? מסכימה שנשים גזר? כן. חמודה, את מסכימה עם הכל, אה? ועכשיו אנחנו ניקח קצת אבוקדו, נכון? אנחנו גם כן כזה חתיכות של אבוקדו. אבוקדו. ועוד חתיכת אבוקדו. מה את אומרת, משמש? עוד אחת? כן. את רואה את הכל? כן. מה שאני עושה, את רואה? אחרי ששמנו אבוקדו, אנחנו נשים קצת רוטב כזה של מיונז עם ווסאבי. את רואה שפה ככה? כן. בלי הפריצות האלה. מה עוד אנחנו נשים? טוב, יש לנו פה גאדג'ט כזה, לא, טונה הפעם לא. אנחנו רואים פה, יש לנו את הזה, אנחנו סוגרים אותו, ככה, וסוגרים פה. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו קצת מהדקים בפנים, עם עוד קצת אורז, שיהיה מודע, כן? רואה? לוקחים חתיכת של הצע, כזאתי, שמים פה, ואנחנו סוגרים את זה, ומעתקים. רואה? אנחנו מעתקים, ואז אנחנו פותחים פה, ואז זה מהודק. ואז אנחנו מוציאים את זה כמו נקניק כזה. נכון? כן. קצת נעשה שהוא יהיה על ההתחלה. ואנחנו פשוט מגלגלים אותו, נכון? נשים קצת מים פה. ואז סוגרים. עוד קצת מים כדי שיתרכך כל הדבר הזה. ותראה להם, ופה יש לנו סושי מוכנים. אחרי זה פותחים אותם. טוב? כן, תלחצי על האדום.